אומר, הגאון הזה יותר בעל בן איש חי, שהמן ואשתו לקחו שלוש קוביות לשחק בהם. פורים, ככה, לשחק בקוביות. אז שחקו בקוביות. אומרת לו זרש להמן, בוא נראה, תראו קוביות, מה המזל שלך? מה המזל? אז הוא, אתם רואים קוביות, כך כתוב, זה נשאר כנראה עד היום, כתוב שכל קובייה וקובייה, אם אחד למעלה, שש למטה. שניים למעלה, חמש למטה. שלוש למעלה, ארבע למעלה. תמיד צריך להיות שבע. בכלל, אם תראו קובייה, לא ככה, זה לא קובייה. זה מזוהה בזה כבר. אז הם נחו שלוש קוביות וזרקו. אז יצא לו אחד, שלוש, שלוש. אגג. אחד, שלוש, שלוש, אגג. אי, שמחה גדולה. בא אשתו, אמרו לו, בוא נראה מה יש מתחת למטה, למטה מה יש. מה טוב. לקחו את מספר ארבע, שלוש, והפכו אותו, יצא ארבע. לקחו את אחד והפכו אותו, יצא שש. לקחו את שלוש והפכו, יצא ארבע, יצא דוד. אז אמר, אמוהיני דוד, אנחנו ניצחנו את דוד, אבל הוא השאיר את זה ככה. השאיר דוד למעלה ולמטה, למטה אגג. אז הוא אומר, רמז, וירום מאגג מלכו, ותנסה מלכותו. הפכת את האגג הזה, הפכת אותו, ויהיה וירום מאגג מלכו.